ליביו, זאת אני, רונה. ליביו? רונה. פריקי, פריקי, בואי, אני פריקי, בואי. שמי ליביו קספרוף. אני בן 12 וחצי וחודש. אני פריקי בום, אני פריקי דיגי בום, פריקי דיגי בום, פריקי בום. ליביו? יו. ברוכה הבאה לקריב המפסיס שלי. This is where the magic happens. אני מכירה את זה. טוב, אז אני ממש שמחה להיות פה, אולי נהיה חברים. נמי. על הנייר אני רשום ללימודים בבית הספר האזורי של המועצה, אך בפועל דה פקטו כף רגלי אינה דורכת במקום הבזוי הזה. שלחו, יחפשו אותי בדפי זהב ונמנמו על האף. את לא הראשונה שהגיעה וניסתה לטפל בי. אבל אני שונה. במה? במלא דברים. אני אין לי צורך ברונה ובפקידים שכמותה. אני אוכל 10 כמוה לארוחת בוקר ועוד לא אפילו עושה גרפץ. תראה מה אני מציעה. אני אומרת, בוא נלך לסלון. אני אספר לך קצת על עצמי, אתה תספר לי על עצמך, נכיר קצת. לצערי, אני לא יכול לענות לבקשתך. תביני, אני משחקת בעלות הברית, ואילו אויביי המושבעים הם סין, ועליי לנצח את סין, ואני קוצרת חיילי האויב, ויש שם מרחץ דמים גדול, ואני חייבת. ליביו. ועכשיו השיחה שלנו מסתיימה. כל היום רק יושב ומשחק? אני גם אוהב לצפות בקרדשיאנס. אתה מכיר את התוכנית הקרדשיאנס? בטח, כן. הקרדשיאן האהובה עליי היא קלואי, אבל גם קורטני מעוררת אותי. ליביו. רומבה! עבדתי עלייך. No sweat. אשטג התחלנו. Welcome to the house of fun. אני חובב חלצות ופרנק. אתה מתכוון למתיחות, נכון? מתיחות? תביא מתחינת בשר, פומפה וקד קטשופ, ואני מארגן לך פה פרנק של קרקס מדרנו, צוציק.